ילדים או ילדה? נספק ביחד. אז בוא נתחיל מאחד. נתחיל מאחד. אוקיי, מה הנושא? הנושא הוא כזה. שאני לא נמצא בזוגיות, ועדיין הרצון להביא ילד, הוא כאילו, זה משהו שמתנתי כאילו מרחף מעליי, ואני חווה איזושהי תחושה מאוד חזקה, שאני רוצה להביא ילד, בלי להיות לא בזוגיות, שאני צריכה להיות אמורה, או להיות לא באיזה בן זוג, שאני אמורה לגדל ילד. גם אם היית בתוך זוגיות, יכול להיות שעדיין היית רוצה. הייתי רוצה. עם ילד, כן. לא יכול להיות שהיית בזוגיות עם ילד, ועדיין היית רוצה לא להיות לא בזוגיות. כן. אוקיי. אז אני חובה כאילו... עובדתית, עד כרגע בלי זוגיות, כן. וחובה שאת רוצה ילד. כן. אוקיי, עד כאן זה הסיפור. אוקיי, אז? אז מה שאני מרגישה, שכאילו מצד אחד אני אומר, נוסעת איזושהי, נוסעת איזושהי מחשבה של בוא נראה מה נפגוש את הבן זוג שלי, ואז איתו... ומצד שאני אומרת, למה אני מחכה? אני רוצה להביא ילד, אז אני אלך להביא ילד. אם מביאים ילד מתוך שיעמום, לא, שנייה, לא. אם נגיד זוג, שעמם לא עם יאללה, בוא נביא ילד, אוקיי, אז את אומרת, אז אני אתחכה לזה שאני אשתעמם. אני עוד לא אשתעממתי בזוגיות, אבל את אומרת, לא, אני רוצה להביא ילד, כי בא לי להיות עם ה... אז מה אני עכשיו, מה זה קשור לזוגיות? מה, אני צריכה לחכות לזוגיות? בדיוק. אין קשר. נכון? הרי גם ישו, אמא שלי, הייתה מחכה לזוגיות, לא היה נולד ישו. היא לא הייתה לזוגיות, והנה, בזכות היה יצא ישו, את מבינה, הייתה יצירתית. אה? מזל. נכון, תארי לעצמך שאתה אומרת, אני בלי זוגיות, לא מביאה, לא מביאה ילדים. יכול להיות שזה נגד רצונה, אבל איך היא תדעי? כן. אוקיי. אז מין כזה, מין... רגע, למה מין? יש, בואי נחשוב. תראי, המטרה שלי לעזור לך לעשות סדר בראש. אוקיי, אז מה ההתלבטות? מה הדילמה בעצם? למה לא להביא ילד? תביא ילד, יש דרך להביא ילד, יש לך דרכים בראש, בלי זוגיות, יש? כן. אוקיי, לא משנה. אז מה הבעיה? תעשי. אז כאילו... למה לא? מה ההתנגדות? מה ההתנגדות? ההתנגדות זה רצון שהוא יגדל גם באיזושהי מזכרת שהיא אולי יותר מכילה, שתהיה לי איזושהי עזרה בנושא הזה של גידולי ילד. אז זה משהו אחר. רגע. יותר... רגע, חכי, ריפרת. יותר מכילה, זה עבורו. כן. שתהיה לך עזרה, זה עבורך, נכון? כאילו, אני אומרת, גם לזה יש יתרונות וחסרונות. נכון. להביא אותו לבד. יש לזה תקשיבי, גם... תקשיבי. בואי תדאגי לעצמך. אוקיי. זה לא יעזור כל כך הרבה, כדאי יש לך התלבטות. אבל בואי תדאגי לעצמך. בואי נחשור אחד עלייך, אוקיי? לא על בן זוג העתידי ולא על הילד. בואי נחשור קודם כל עלייך. את רוצה להביא ילד, למה? סתם זרקי דו סיבה. אין לי הסבר, וגם כשאני רוצה ילד, המילים הכי אינטרסנטיים, אני רוצה לגדל ילד. אוקיי, כי זה יגרום לך להרגיש שלמה, נניח. אני רוצה לחוות את האימהות. אוקיי, את אומרת, יש כמו שיש פה לונה פארק. אתה רואה שם, אני רוצה לחוות, אני רוצה להיות במתקן הזה, רוצה להרגיש איך זה שמתהפכים עם הזה, נכון? אני יש שם, הנה, כולם ילד, אני רוצה לחוות את הילד. אוקיי, מקובל, יש חוויה, את אומרת, בא לי לחוות אותה. בא לי לנסוע לסין, בא לי להביא ילד. אוקיי, וזה לא רק להביא ילד, זה גם לקדל ילד. אוקיי, עכשיו, איך אנחנו? עכשיו בואי נסתכל על זה כמו על משימה לכל דבר ועניין. יש לך מטרה, אני רוצה להיות המנכ״ל, אני רוצה להביא במשכורת, אני רוצה לחוות חוויה של להביא ילד. אוקיי, עכשיו בואי נבדוק, יש לך את היכולת, יש לך את האופציה למלא את מבקשך. קודם כל, תבין, אני מנסה לקחת את זה הכי פשוט. אני רוצה לטוס לסין. הבנו, רוצה לטוס לסין. עכשיו, האם אני יכולה לטוס לסין? קודם כל, אם אני יכולה. את יכולה לטוס לסין? לא לסין. עכשיו, את רוצה להביא ילד. להביא פלוס לגדל, אני מניח, נכון? אוקיי, שום דבר לא ברור. אולי להביא ילד אחר כמה שנים לנסור. למה לא? יש כבר כמה. תתפלא. יש הכל. עכשיו. איך היא תדעי? אולי ממסור אותך? אוקיי, אבל בואי נחשב בהיגיון שנייה, אוקיי? עכשיו, את בראש רוצה להביא ילד. הבנו את הסיפור. עכשיו, את רוצה להביא את הילד? כן. אוקיי, עכשיו בואי נקודת יכולת. את יכולה להביא את הילד עכשיו? את יכולה להגיד לי, אני מחר או לא, כי אני הולכת עושה פעולות להביא ילד להגשים את חלומי. את יכולה? מבחינת יכולת כן, אבל... אוקיי, סטופ, רגע, סטופ. את אומרת שאת רוצה, את אומרת שאת יכולה. אוקיי, מה ההתלבטות?
אם את רוצה ויכולה, את עושה. למה לא? מה ההתלבטות בעצם? כי את מכניסה לעצמך לראש, אולי זה לא יהיה מספיק טוב, נכון? אולי זה לא יהיה מספיק טוב עבורך, אולי זה לא יהיה מספיק טוב עבור ילד, אולי זה לא... כל מיני סיפורים, נכון? אבל אין לזה סוף. זה כל דבר, נגיד שאת רוצה לטוס לסין, עוד פעם, רוצה לטוס לסין, בא לך לטוס לסין, ואולי זה לא יצא מספיק טוב, ואולי המטוס יתפוצץ בדרך, ואולי אני צריכה לחכות אחרי שאני אסיים את התואר, ואולי אני צריכה קודם כל רק לסיים את הפרויקט. זה בכל דבר בחיים זה ככה, נכון? אז מה עושים? לוקחים קוביה, זורקים עץ אופלי, עץ מביאה, לא, לא מביאה, זהו, זורקים העצה, עושים זה. כי זה לא משנה בסופו של דבר, מבינה? אם לא תביא את הילד, תקשיבי, כל יום בלילה את אומרת, אולי זה לא בסדר שלא מביאה הילד, אולי לא בסדר, אולי לא בסדר, עכשיו בואי נניח שתביא אותו עוד שנה. נניח שעוד שנה, תגידי, זהו, אני מביאה אותו. מה יקרה? אתה צריך חייך, תגידי, למה לא הבאתי אותו שנה קודם? למה לא הבאתי אותו שנתיים קודם? לא, זה בדיוק התחושה שאני חווה אותה, כאילו, אני רואה את עצמי, כאילו, עוברת עוד שנה ושנה ושנה, ואני אומרת, כאילו... לא, אז אני כבר אומר לך, תקשיבי. עכשיו, את מבואסת מזה שאת לא מביאה ילד. כן. את גם שמחה מזה שאת לא מביאה ילד, כי יש איזה שיקולים היפוכים. עכשיו, בואי נניח שתביא את הילד עוד שנה, את היא מבואסת מזה שלא הבאת אותו היום. נכון? ואם לא תביא אותו בכלל, תהיה מבואסת מזה שלא הבאת אותו בכלל. ואם תביא אותו היום, תהיה מבואסת מזה שלא הבאת אותו בעוד שנה. אם נגיד עכשיו תחליט לי, אני עושה ילד, יכול להיות שבעוד 5 שנים תגידי חבל שעשיתי ילד עכשיו, הייתי צריכה לחכות עוד 3 שנים, עד שהייתי מסתדרת פה ופה ופה ופה, ואז הייתי צריכה להביא את הילד, נכון? זה לא נגמר, מה שאני מנסה, לא, אני רוצה, תקשיבי. את בראש שלך נמצאת בסוג של קונפליקט, כי יש לך ציפיות מסוימות במציאות, יש לך בראש כזה שיגעון כזה שאומר לך, תקשיבי, אתה יודעת, אם תעשי את זה ואת זה, אולי יהיה לך איזה טוב מיוחד, אוקיי? ואת מחפשת אותו, את הטוב המיוחד הזה, ואת לא מוצאת אותו. את כאילו מנסה להגיע לרגע המושלם. את אומרת, אני רוצה שהכל יהיה מושלם, שזה גם יהיה זוגיות, שאני גם ארצה את הזוגיות, שאני גם ארצה להביא ילד בזוגיות, ושגם אני אוכל להסתדר בלי הזוגיות, ושגם יהיה לי טוב בלי הזוגיות, ושגם הילד בכלל יהיה לו טוב בלי שנינו, ושלא, אבל שיהיה לו טוב גם עם האמא, ושיהיה לו טוב גם עם האבא, ושהוא גם יהיה לו טוב עם כסף, ושגם יהיה לו טוב בלי כסף, ושהוא גם יהיה מרוצה, ושהוא גם לא רק יהיה מרוצה, את רוצה את מחכה לזה. אין כזה. אדם, עכשיו, את רוצה כזה? יש דרך אחת. תסתכלי פנימה, תגיעי למקום שהכל שווה, ולא אכפת לך עם זוגיות, בלי זוגיות, אוקיי. תבינה, זה, את רוצה את המקום השווה, המוחלט, המושלם, שאין בו שום חיסרון? תסתכלי, תוכח פנימה, עם ילד, בלי ילד, זה מה זה משנה? פתרנו את הבעיה. אבל ברגע שאנחנו בעולם הזה, בתוך רצונות, מטרות וזה, את צריכה להבין שאין לך מה לצפות, כאילו, אל תתאכזבי, את אומרת, נגיד שתביא ילד היום, את אומרת, ואולי אני אתאכזב. זה לא משנה, כי בכל מקרה תתאכזבי. כי בכל מקרה את מתאכזבת על זה שאת לא מביאה אותו, וגם אם תביאו אותו יותר מאוחר תתאכזבי, וגם אם לא תביאו אותו תתאכזבי. כל צורה, אם תביא אותו היום תתאכזבי. אם תביא אותו בעוד שנה תתאכזבי, ואם תביא אותו בעוד 3 שנים תתאכזבי, ואם לא תביא אותו בכלל גם תתאכזבי. ולכן, וגם ההיפוכים. ואם, ועכשיו ההיפוך שלו. אם את לא מביאה אותו היום, את גם שמחה מזה. ואם תביא אותו בעוד שנה, תהיה שמחה מזה שלא הבאת אותו קודם. ואם תביא אותו בעוד 3 שנים, יהיה לך גם את השמחה. כי בכל דבר יש חיסרון ויתרון. לכן קודם כל תביא לי, כל דבר יש בו חיסרון ויתרון. כל דבר, אין מילות מהדבר הזה. ולכן, עכשיו את רוצה החלטה, תזרקי קוביה. זה באמת לא משנה בסופו של דבר. תבדקי, שבי עם עצמך, מה אני רוצה? תעשי את מה שאת רוצה. עכשיו, אם את אומרת, אני לא יודעת בכלל, עכשיו, אם הכל טוב לך באותו מידה, גם אין שאלה, אבל אם את אומרת, תעזור לי להחליט, תזרקי קוביה, מה שיוצא, תעשי. מדברת לך ברצינות, מה זה משנה בסופו של דבר? אם היא מגיעה לנקודה הזאת, זה כמו בדת, זה כמו בדת. אבל כל עוד היא לא הגיעה לנקודה הזאת, בשבילה היא עדיין נותן את זה קצת מסוים. לא, אני אבל מסביר לה, תבין, כשאני אומר לה, תזרקי קוביה, אני בעצם מנסה להסביר לה שהדילמה שלה, עכשיו, זה בדיוק, זה, תבין, זאת, זה כאילו, מהאחד אתה יכול לזרוק קוביה, אני אומר, תזרקי קוביה, אני אומר, זה אחד, זאת רק דבר הפוך. עכשיו, נגיד בדת, לדוגמה,
אז רבי נחמן שאלו אותו מה לעשות, שאלו אותו איך לקבל החלטות. הוא אמר לבן אדם, תקשיב, שב, תקרא 10 פרקי תהילים. אוקיי, תקרא, תתפלא את זה. אחרי, או משהו כזה, ואמר לבן אדם, תקשיב, תגיד לעצמך, שתי דברים טובים לי באותו מידה. עכשיו, מה שיקפוץ לך, תעשה. תראה לעצמך שאלוהים, תקשיבי, אלוהים, הכוח, עכשיו יש פה שולחן, נכון? עכשיו, אלוהים יכל להגיד, עכשיו, כמה אופציות היה לו לשים פה? אין סוף. תראה לעצמך שאומר, אולי נשים פה פיל, אולי נשים פה ספארי, אולי נשים פה ירח, אולי נשים פה שמש, אולי נשים פה זה, אולי נעשה פה חלל, אולי נעשה פה... מה היה קורה בסוף? כלום, נכון? אז מה הוא עשה? עשה הכל. אבל הוא החליט שאתה רק פה, ואיך הוא החליט שאתה רק פה, אולי שאתה שם. אין לזה סוף, אין לזה פתרון. שוב תבדקי, אני רוצה, אני עושה. מה יכול להיות? שזה ידפוק לך את החיים? אז מה? לא, לא, נניח, נניח. שידפוק לך את החיים ולא תוכלי לגדל אותו, ו... אז מה? בכל מקרה חיים, גם בצד השני, יש כאן דברים דפוקים. מה זה משנה? וגם ככה יש דברים דפוקים, וגם ככה יש דברים דפוקים, אז מה? תבחרי מסלול, מה אכפת לך? זה כמו לונה פארק. זאת אומרת, מה נלך, לשם או לשם? מה אכפת לך לאיפה? תבחרי צד ותלכי. תעשי שני פתקים. מה שיוצא את עושה. אני מדבר ברצינות. כן, אני יודעת שאתה דומה. זה לא דרמטי כל כך. כי אם את אומרת, אני יודעת מה אני רוצה, אז תעשי. אין שאלה. אבל אם את לא יודעת מה את רוצה, אז גם אין שאלה. אבל אם את אומרת, אני לא יודעת מה אני רוצה, ואני רוצה לדעת מה לעשות, אז רק קוביה, מה אכפת לך? מה את אומרת? אני אומר... מה אתה אומר? שרק אם היא תגיע למוחלטות, רק שם... אני אומר, בוא נשמע מה היא אומרת. כי היא לא תזרוק, היא לא מאמינה. תגיד, היא זורקת אותו, אתה מכיר את זה? אני אגיד לך משהו. אם היא תגיע למוחלטות... זה מזכיר לי שהרבה פעמים אדם אותו... עכשיו בוא נגיד לך מה לא אמרנו, בסדר? בוא נגיד לך מה יקרה אם תגיע למוחלטות. מה הוא לא מספר? אני אגיד לך, אם תגיע למוחלטות... בוא נספר, אוקיי, רגע, בוא, עזוב. רגע, אני אספר על זה מקרה שלי קרה, שאתה בא ואומר, אוקיי, בוא נזרוק קוביה, וכל פעם טוב. לא, בוא נזרוק עוד פעם. לא נזרוק עוד פעם. לא נזרוק עוד פעם, כי יש לך נטייה. אבל זה לא כל כך, יש, אם אתה במוחלטות, מבחינתך גם יישאר לנצח במצב של הקונפליקט. נכון. זה הפריבילגיה. נכון, נכון. בסדר. לא אכפת לי, מבחינתי הצוף חיה לזרוק את הקוביה, ולא לדעת מה לעשות, ולזה מה אכפת לי, אז הצוף חיה זה גם זה בסדר. ככה, ככה, מה זה משנה? זה בסדר גוד צורה. יש צורה שלך. עם ילד, יש צורה של... קודם כל, מה את אומרת על מה שאמרת? ויש שאני מתכוון, מה את אומרת? מה אכפת לך? מה את יכולה לקרוא? אני חושבת שזה באמת, לכל אחד מהדרכים שאני אבחר, יש יתרונות וחסרונות. בואי נניח, תקשיבי, בואי נניח שעכשיו אני מביא לך פה 20 גברים. 100, 1,000, בסדר? ועם כולם את יכולה לפתח זוגיות. לפי מה את מחליטה? אולי אם תתני להוא עוד 3 צ'אנסים, הוא יהיה טוב פי 1,000 מאוד. ואולי הוא שנראה לך הכי טוב היום, מחר פתאום הוא...